אנחנו פותרים בסרטון הזה את הפתרון של הבוחן שלנו, הבוחנים שלנו נמצאים באתר קיבינימטיקה, אני חושב כרגע יש 30 ממש שאלות קטנות, ממוקדות על נושא מסוים, והתבקשתם לענות. השאלה הלכה ככה, בסרטוט נתון גרף הפונקציה fx, עבור איזו נקודה p, xp, בין xg ל-xa, לאט לאט, עבור איזה ערך נקודה p, עבור איזו נקודה p, יהיה הערך של זה, אינטגרל xp, xa, מקסימלי. אז מה זה הנתון הזה? זה אומר לי איפה נקודה P, נכון? תלמידים מחפשים, רגע, איפה נקודה P? רגע. נקודה P היא נמצאת בין G ל-A, בין G ל-A, כלומר היא יכולה להיות ממוקמת באחד המקומות האלה. שואלים אותנו, איפה היא צריכה להיות ממוקמת, נקודה P, כדי שהערך של הדבר הזה יהיה מקסימלי. אוקיי, אז הבנו, נקודה P צריכה להיות איפשהו, אנחנו צריכים לקבוע, כדי שהדבר הזה יהיה מקסימלי. בואו נבין מה זה האינטגרל הזה. אינטגרל של fx בין xp ל-xa. כלומר, למשל, מה זה עושה? אנחנו בחצי שנה או בשנה האחרונה מדגישים את הקטע של אינטגרל מצטבר, פונקציה צוברת שטח, כל מיני דברים כאלה. לא חובה לדעת את המילים האלה. רק להבין שהדבר הזה, המשמעות שלו, זה ערך של אינטגרל, ואני אעשה את זה ככה במשהו יותר פשוט. ערך של אינטגרל. הנה פונקציה. השטח הזה נניח הוא 4, אז מינוס 4, והשטח הזה נניח 6. אם אני רוצה לחשב את השטח, זה וזה, אני צריך לעשות הפרדה, לעשות אינטגרל פה עד לפה, 0 פחות הפונקציה, אני אקבל 4. ואז לעשות אינטגרל פה ולחשב את השטח, אני אקבל 6. ביחד השטח 10 יחידות. אבל אם אני עושה אינטגרל, נניח פה כתוב 3, אינטגרל לפונקציה הזו, בין 3 ל-0, היא מחזירה לי את ערך האינטגרל. מה הכוונה ערך האינטגרל? היא עושה מינוס 4 ועוד 6, היא מחזירה לי 2. אז לא להתבלבל בין ערך האינטגרל לבין שטח. אם הייתי רוצה לחשב את השטח, הייתי עושה את זה בנפרד, זה בנפרד, זה בנפרד. פה אומרים לי ערך האינטגרל, מנקודה P עד נקודה A. שימו לב מה קורה. נניח שנקודה P נמצאת פה, במקום G. מה עושה האינטגרל? הוא מחשב את כל זה מינוס, את זה פלוס ואת זה מינוס. אפילו אם נתן דוגמה מספרית, אולי זה יהיה יותר מוחשי. מינוס 10, אפילו פה שיהיה 7, ופה מינוס 6. אני חושב לפי הסרטוט, זה פחות או יותר הגדלים. זה אפילו אפשר לתת לו יותר, 8, אבל זה ממש לא חשוב. אם נקודה P תהיה פה, אז מה עושה האינטגרל הזה? מ-P עד A? הוא עושה מינוס 10 ועוד 8. זה מינוס 2, מינוס 2 ומינוס 6, הוא מחזיר מינוס 8. בואו נראה מה קורה אם אני שם את נקודה P פה. הוא עושה את אותו דבר, אבל עכשיו זה כבר לא מינוס 10, כי קיזזנו את השטח הזה, היא מתחילה מפה. הוא מחשב את זה, את זה ואת זה. כן? זה כבר לא יהיה מינוס 10, זה נניח יהיה מינוס 9. מינוס 9 ועוד 8 זה מינוס 1, מינוס 1 ומינוס 6 זה מינוס 7. זה כבר מספר, מינוס 7 יותר גדול ממינוס 8. זה כבר מספר יותר גדול ממה שהיה קודם. מה בעצם אני, כל פעם שאני מזיז את פי לפה, מה אני בעצם עושה? אני מקזז את השטח השלילי, הוא כבר מחשב פחות. הוא עושה את זה, את זה ואת זה. שלילי, חיובי, שלילי. אני מזיז את פי, שמתי עכשיו את פי פה. מה הוא מחשב? הוא מחשב מפה, הוא כבר לא מחשב את זה. שימו לב, אני מקזז כל פעם את החלק השלילי, מקזז ממנו את החלק השלילי. אז מה קורה אם אני מקזז ממנו את החלק השלילי? הוא הולך וגדל, הביטוי הזה הולך וגדל. ושוב, אני אזיז את פי לפה, כי אני רואה שכל פעם שאני זז שמאלה, אני בעצם מוותר על חלק שלילי שהוא גורע לנו, הוא נוגס. בתכלס עד שאני אגיע לפה, נכון? כשאני אגיע לפה, בעצם ויתרתי על כל החלק השלילי, תחשבו. אם בדוגמה שנתתי, כבר אין מינוס 10. יש לנו 8 ומינוס 6, זה מינוס, זה 2. זה כבר יותר גדול ממה שהיה קודם. אבל מה יקרה אם אני אתחיל להזיז את פי לפה?
אני כבר מתחיל לגרוע מהשטח החיובי, מהחלק החיובי, מהחלק החיובי. אני מתחיל לגרוע מהחלק החיובי וזה יקטין את הביטוי. זה יקטין את הביטוי. ככל שאני אזיז את זה לפה, אני כבר מתחיל לגרוע מהחלק החיובי וזה יקטין את הביטוי. ולכן, נקודה פי צריכה להיות פה. ואז האינטגרל מפה עד לפה זה יהיה המקסימום. כי יש פה חיובי. פה שלילי אין לנו מה לעשות. כי אם אני אזוז לפה, זה גורע, גורע, גורע מהחיובי ואחר כך הולך לשלילי. אז בסך הכל אם הנענו את הנקודה פי כל הדרך, ביטרנו על כל החלק השלילי הזה. זרקנו אותו. אם נתייחס לדוגמה, המינוס 10 נזרק. באמת הערך לפי הדוגמה הזו, הערך המקסימלי יהיה 2. 8 ומינוס 6, 2. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם. אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו נפגש בסרטונים הבאים, אז תודה, ביי ולהתראות.